לקראת סגירה חזרנו, מלחמת השבבים ממשיכה להסעיר את העולם. אפל ואנווידיה נאלצות לשלם מיליארדים בוושינגטון, ככופר הייתי אומר, כדי לשמר את האפשרות למכור לסין. במקביל להשקעות עתק של הממשל האמריקאי באינטל, בניסיון לייצר יתרון אסטרטגי על רקע המתיחות עם טיואן. התעשייה הזאת הפכה כבר מזמן לנשק גיאופוליטי שבו כל החלטה עסקית היא גם מהלך בזירה הבינלאומית, כדי לעשות סדר במאבק החם ביותר של הכלכלה העולמית. אנחנו הזמנו לכאן את משה זלצברג, מנכ"ל וריאסט מקבוצת אמן, שפועלת כמובן בפיתוח שבבים. שלום ואחר הצהריים טובים, עשה לנו סדר. רק אני אומר לך, תיזהר, יום רביעי יש אינווידיה. הלאה. שלום דודו, שלום לצופים. באמת, אני חושב שכל הזמן התעשייה הזאת מגיעה לשיאים חדשים, באמת נשק גיאופוליטי, כמו שאתה אומר. אתה יודע, אני זוכר לפני 2-3 שביידן, אז נשיא ארצות הברית, החזיק מה שנקרא וייפר, פיסת סיליקון ביד, וזה היה וואו. אתה יודע, בן אדם יודע מה זה סיליקון. היום טראמפ, לא רק שהוא יודע מה זה סיליקון, הוא מכיר את הדגמים של הרכיבים של אנווידיה, הוא בטח יושב בשיחת אנליסטים ביום רביעי של אנווידיה, הוא יושב ומקשיב. היום הוא מכיר את הדגמים השונים, נפגש עם המנכ"לים, סוגר דילים באופן אישי. הוא לא, אתה יודע, במקביל, בוא נגיד ככה, במקביל לזה שהוא מתעסק עם מה שקורה באוקראינה ובעזה, הוא מתעסק עם מה שקורה במלחמת השבבים, ואולי זה שלושת הדברים העיקריים שהוא מתעסק איתם ביום. אוקיי? אז זה מה שנקרא עליית מדרגה מאוד מעניינת, שבאמת מדגישה ומצביעה על כמה התעשייה הזאת הפכה להיות משהו מאוד אסטרטגי. אם נדגיש באמת, אם נפרק את החבילה הזאת לשני מקרים שקרו בשבועיים האחרונים, אכן כבר הנשיא ביידן אסר על אנווידיה למכור צ'יפים מהדור האחרון לסין, כי הוא הבין, או לפחות תחת ההנחה, שזה הפך להיות נשק אסטרטגי, שובר שוויון, ולכן צריך להאט את הגישה של סין לאותם שבבים. באותה עת, במקרה באוקטובר 23, אנווידיה עשו צ'יפ כביכול מותאם, שמתאים לעקוף את הדרישות של אז, של האדמיניסטריישן של ביידן. צ'יפ שנקרא Age20. טראמפ בתחילת השנה, הוא עקף את זה בצורה כזאת שהדרישות היו, בואו נמשיל את זה לאוטו. לאוטו יש שני, נקרא לזה ככה, פרמטרים חשובים, נפח מנוע ולא יודע מה, קיבולת את המטען או משהו כזה. כוח סוס זה מצד אחד, וקיבולת המטען מצד שני. בסדר? זה שני הדברים, אולי במשאית, הדברים הכי חשובים. אז המגבלות היו בכוח סוס, אבל המגבלות לא דנו מספיק בצורה חדה על מה גודל תא מטען, ולכן אנווידיה עשו צ'יפ שהוא מצד אחד מוגבל בכוח סוס, אבל מצד שני עם תא מטען מאוד גדול, ובצורה מסוימת זה מספק את הסחורה. בסדר? ולכן במשך שנים הסינים קנו את הצ'יפ הזה, שוב שנקרא Age20, שעקף קצת את המגבלות, כמו שאמרנו. באפריל השנה טראמפ אמר, לא, זה לא, אתה יודע, עדיין אפשר לעשות המון עם הדברים האלה, זה בעצם משחרר את הבעיה האסטרטגית לסין, בוא נאסור את זה. לפני שבועיים, ג'נסן הואנג, נשיא או מנכ"ל אנווידיה, בא אליו לפגישה בבית הלבן, הם ישבו שם על כוס קפה או על כוס תה, לא יודע. או על אלכוהול. או על זה אתה אמרת. ג'נסן שאל את טראמפ, תגיד, אם נסגור עסקה, אתה תרשה לי למכור את הדבר הזה שלכאורה הוא אסטרטגי, אתה תרשה לי למכור את זה לסין? טראמפ ביקש 20%, הם סגרו על 15% וקיבל רישיון לעשות את זה. אבל תבין מה זה. זה כמו... לגמרי אני מבין מה זה. זה בדיוק עניין של תשלום של כופר. זה כמו שבא אליך ארגון,
הוא אומר לך, אם לא תשלם לי כך וכך, אז לא תוכל לקיים את העסק שלך. אז אנחנו מדברים פה בשפה קצת אחרת, שהוא אומר לו, אתה רוצה למכור את זה? אין בעיה, תשלם לי כופר בעבור העניין הזה, ואני אשאר לך למכור. תשמע. אז מה, אז הכל זה עניין של כסף? אז כנראה... אז כאילו כבר, כאילו הפחד מהזה הוא כבר לא קיים, רק אם בעצם נתת לי עכשיו 15% מההכנסות של המחירה. אם ניקח את מה שאמרת, משל למה הדבר דומה, שמנכ"ל רפאל היה בא למי שלא היה בא, ואומר, אני רוצה למכור כיפת ברזל למדינה X, אז הוא אומר, לא, זה אסטרטגיה, אנחנו לא יכולים למכור בגלל זה, אבל אם תיתן לי 15% מכל מחירה, אני מוכן. נכון, זה נראה כזה. להשתמש בכופר מול ממשל, אולי זה בהגדרה קצת בעייתי, אבל יש פה, השאלה אם זה אסטרטגי, אם זה ביטחוני, זה לא, זה באמת הרים הרבה גבות. ואני אשאל אותך שאלה נוספת מאוד חשובה, המהלך האחרון של הממשל, בעניין של להמיר מענק לאינטל למניות. כן. טוב, פה לפחות אתה יכול לבוא להגיד, אתה יודע מה, תן לי להשלים משהו לגבי הנושא הקודם, ואז נעבור לאינטל. מעניין היה לראות את טראמפ כשהוא יצא מהפגישה עם ג'נסון, מנכ"ל NVIDIA, שהוא אמר, זה צ'יפים, אתה יודע, זה הדור הקודם, אף אחד לא צריך את זה, עדיין יש לזה שוק, אבל זה... תשמע, זה צ'יפ שאפשר לעשות עם זה כל כך הרבה. מה היום, שלמרות שיש היום אישור למכור תמורת אותו תשלום, מס, נקרא לזה ככה, היום יש בסין כאלה שאומרים, אנחנו לא רוצים. אל תעשו טובות. יפה. בסדר? אל תעשו טובות, אנחנו נסתדר. עכשיו, יש מחלוקת מאוד גדולה בין הפרשנים למה הם אומרים את זה, או בגלל שהם באמת יכולים להסתדר, או בגלל שאינווידיה כבר עובדת על משהו, על מסעית, בדוגמה שלי, יותר טובה, עם מנוע בכל זאת יותר חזק, אבל כרגע יש דיווחים כאלו או אחרים שלא מאושרים וכולי, שאינווידיה אמרה, למרות שיש לה רשות למכור את ה-H20 הזה, סין אמרו, לא טובות, לא צריך טובות. בסדר? ולכן הנושא הזה מאוד מעניין. אבל לא נגעת בזהו, יש לי דקה אחרונה, אני רוצה לשמוע מחברי הפאנל מה שיש להם להגיד. על אינטל. לא, בכלל לגבי הדברים. אני חושבת שזה ניסיון נואל של טראמפ, ציינתי את זה עוד בזמנו, לפני כחודש בנושא הזה, ודבר היחיד שהוא השיג זה באמת את ההאטה, את הסלואו-דאון. כי עכשיו גם אם הוא יאפשר וגם אם NVIDIA תחוף על עצמה רגולציה, ממילא מתפתח כבר הדור הבא והצ'יפ הבא. והסינים אכן, בואו נסתכל על הנחיתת מניות ה-AI, הבינם, בדיוק כשדיפסיק פיתחו את זה. אז אין לזה סיכוי מלבד, הדבר היחיד שזה יכול להשיג, slow down. אני חושב שטראמפ משנה לגמרי את חוקי המשחק של הקפיטליזם הממשלתי בארצות הברית, גם העסקה הזאת של השוחד, גם העסקה של 10 מניות בתמורה למענק, הוא משנה לגמרי את הגיאוגרפיה של השוק. אמרו פה נכון. אוקיי, אז אני רוצה להודות לך, משה זלצברג, מנכ"ל וריסט מקבוצת אמן, בעבור הדברים. אני רוצה להודות לחברי הפאנל שליוו אותי בשעה האחרונה, אמיר מוריץ, מייסד חברת וולף, רון סגרה, אסטרטג פיננסי, ועורכת הדין ורואת החשבון יגואר גל, מנכ"לית יגואר אנד קומפ. זהו, עד כאן החלק שלי להיום. תודה שהייתם איתי. אני אחזור לפה מחר בשעה 4 אחר הצהריים לקראת סגירה. אחריי יהיה פה רועי קץ עם התוכנית סוגרים שוק. שיהיה לכם המשך ערב טוב, נעים, רגוע ושקט. ביי ביי.